שלום, והיום נתחיל את השרת המגניבי שהכנתי. הנה, זה השרת ה-IP. IP והזה של האמצ'י. U. הנה זה האמצ'י של השרת. אני אסגור את האמצ'י. אז כן. בואו נתחיל. אז אני, רגע, אני בגרסה 1.7.9 ואתם רואים שאין כלום בתיבות חוץ מזה. זה דברים שאני השגתי. טוב, אז כן, זה ובינתיים השרת ריק, אף אחד לא נכנס. אז כן, ניקח סוס. אי סוס, אימונים של סוסים. סוס מעצבן. רגע, אני מחבר רגע את הסוס. תהיה שם מעצבן. איזה סוס מעצבן זה. לפעמים סוסים במיינקראפט יכולים להיות מעצבנים. כן, נחכה עוד קצת. סתם לוחץ, נו באמת. מי ביקש להפעיל את הקומנד בלוק? לא. נו, סוס מעצבן. או. סוף סוף. אז כן. וקדימה. אז יש לי פה ספר. זה ספר שאני יכול לכתוב בו. אני אשאיר את 9 ריק. אני לא אגע פה. או יופי, יש לי קני סוכר. או יופי, אני יכול להכין עוד ספר. כן, עוד ספר אחד. אז אני לא טוב בחקירת מערות. אני לא... אבל אם אני אצטרך אני אשים את השיקוי ריאת לילה. לבינתיים אני לא אצטרך אותו. אז כן, פה יש מנהרה. פעם אחת היה פה זומבי. כן, לא. טוב, הנה נחזור לבית ששם. יש פה הרבה תנורים. לבינתיים אני לא צריך לסוס, אז נשים אותו כאן. ביי ביי סוס. אין לי תפוחים. אוי לא, אני תמיד שוכח שצריך לעשות את זה ככה. או, אין לי אור. ידעתי שיש משהו חסר. טוב, אני אחפש פרה. פרה, פרה, פרה. פרה חמודה. רגע, אני הולך לעשות משהו. מצאתי דיש, דיש, דיש. יש, השגתי. טו דו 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 דו. בוא נראה מה אני עוד צריך להכין. ספר, ספר צריך רק קני סוכר. לא, נייר זה רק קני סוכר. ספר זה נייר ואור. ספר שאפשר לכתוב בו זה
ספר שאי אפשר לכתוב בו, שק דיו ונוצות. אני גם צריך נוצות. מי ביקש אנגלית גדול? טיפי. אז כן, זה בדיוק באותו מקום. כן, אני אבדוק כמה זמן אני מצלם. 5 דקות. טוב, אז נעשה את הסרטון כ10 דקות. רגע, אני זוכר שאני יכול לאסוף, לעשות שזה, שיהיה צפצוף מהתוכנת צילום אחרי שעובר זמן, אז אני לא צריך להסתכל כל הזמן בזמן של התוכנת צילום. אז בוא נלך ל... לא. זה הסוס... לא. לא סוס. סוס מעצבן. לא ירד לו כלום בגלל שיש לו שריון יהלום. אני אנסה לתת לו עוד קצת. ירד לו רק חצי לב. הוא לא רוצה לאכול את זה. הוא רק אוכל תפוח, ו... אין לי מושג איפה אני אמצא תפוח, או שאני ארמה ואזמין. אפל. מצאתי. תודה. יש לי הרבה תפוחים. עכשיו אני אתן לו רק תפוח אחד, כי לא מגיע לו הרבה. רגע, 9. תאכל תפוח. אתה לא רוצה? טוב, בעיה שלך. רגע, יש לי רעיון. בום. עכשיו בוא נראה אם הוא רוצה תפוח. תאכל תפוח. הנה, ראיתם? הוא אכל. בגלל שאני לא צריך תפוח אחד. טוב, מה? אוקיי. לא יודע מה אני בדיוק אעשה. טוב, אז בוא נמשיך. אז בוא נמשיך. כמה זמן כבר? 8 דקות. בום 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 בום. טוב, בוא נחזור. אין כלום בתנור הזה, אבל אפשר לראות שפה יש לי מלא תנורים עם משהו בשביל לחמם. אם כבר, אני רוצה לחמם בתנור הזה. בינתיים רק בקרנה. אז הנה, זה סיים ויש שני אוכל ואני עם מפלצות. אני ארוץ קצת, בוא נראה אם זה יוריד לי אוכל. נו. טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. יש פה כבשה. זה מוזר שיהיה כבשה במנהרה ו...
אמרתי שאני לא הולך לחקור מנהרות. אז בוא נלך לפורטל. או כן, זהו, נחזור, כי אין לי כוח עכשיו להילחם במפלצות שם. אז כן, זה יהיה הסוף של הפרק, ו אני יודע שהוא קצת קצר, אבל זה בשביל שיהיה קל להעלות אותו. אז טוב, טוב, אז זה יהיה סוף הסרטון.